זאת אומרת, זה גם סיגריות וזה גם, זאת אומרת, on sait faire ça. זאת אומרת, on sait un grand succès. סמים? הצלחה גדולה. Non, non, mais non, הצלחה גדולה sur le net, sur internet. באינטרנט את יכולה לראות. להיות הוא מוסניף סמים. לא, לא, זה רגיבנתי. טבק, סניף עם הסניף. T'es en train de filmer là, non? C'est pas vrai. אתה לא חייב לקרב את הפנים, זה רואים גם ככה. אתה יכול להגיד... Comment il est en train de filmer? Je comprends pas. Le trou il est de l'autre côté. Le trou là, c'est pour filmer. Ça c'est pour voir. Mais il est là-bas contre la fenêtre, le trou. Non, mais ici ce qu'il fait, Marie. אבא, התנהג במחשב. כן, ראיתי. אין לך פגישה? חשבתי. הרבה מטפלת בעסמק. On t'entend dans l'appareil. Avec le cœur, il va بدنيا. לא נכון. למה, לא. לא, זה התמונה עם הלב. לא. Tu sais ce que c'est Chimique, mon ami. Tu connais les gosses, qu'est-ce que c'est chez eux, Javier? Oui, qu'est-ce que c'est chez eux, Javier? Qu'est-ce que c'est comme Suzanne, c'était Javier? Non, non, non. Oui, Par exemple, c'est comme ça. Non, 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 c'est pas ça. Je connais. את יוצאת איתו. את יוצאת? כן. חגי, שקרני. moi je suis sûre qu'elle savait. Non, non, je connais aussi. חבר, את יוצאת איתו? זה לא חבר. Non, c'est quoi? חברה. זה חברה. זה גילי גילי. לא, מה פתאום? היא בצוץ ישראל, עוד לא פתאום. justement, כמו זה, הביצים של התרנגולת. תעשי לנו תמונה. מה? תעשי לנו קמרה. למה? את רוצה שישרף הפילים? שישרף? למה? עם הפנים שלי זה... בקבחק מהסילם. היא קולטת שעה. ללוש. שאני קולטת, תדברי קודם כל בעברית ובצרפתית כמו אני, אחר כך נדבר, קולטת, את מבינה? אני מדברת יותר טוב ממך. את לא מבינה אף מילה בצרפתית. אני מבינה, הנה בנג'ור. בנג'ור, כנראה חמדי, בנג'ור. איך אמרת למי שדפקה אותו ככה, אז אמרת לו, איך אמרת לו? פרלון. בנג'ור, כנראה חמדי, בנג'ור ופרלון. s'il vous plaît. S'il vous plaît, oui, c'est quoi? Tu donnes ma chou. Je ne sais pas. Tu peux fermer ta gueule, s'il te plaît? Je veux aller. Tu peux fermer ta gueule, s'il te plaît? Maman? Hein? Marty? Est-ce que tu peux fermer ta gueule, s'il te plaît? ברור. ברור, tu vois? את יכולה לסגור את הלוע שלך? אמרת לה ברור? סתום. אתה רואה? אבל לא הייתי את המטען. את טיפשת. ואני מדברת עוד איטלקית. ילדונת. אני מדברת ערבית? אני מדברת... ואנגלית? גם אני אנגלית, ערבית, איטלקית, צרפתית, עברית. מה את רוצה? לא עברית. כן, גם עברית, כן. אני יודעת רוסית. את רוצה רוסי, אוי, חרשו, ספסיבה. Vous avez pas des Russes ici, n'est-ce pas? Prends une photo à Paris. C'est cool ça. Il y a des Russes sur le trottoir. היא הכי דומה לאמא שלך. מי? מה פתאום, ז'ואל? לא למי אני באופי. דומה עכשיו? לי? לא לא, אבל באופי. את דומה בפרצוף. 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 merci beaucoup, c'est gentil. מרסי, למה? תמיד בלש. כן. אין על מה. פסו האמא שלי הייתה יפה, מה שהייתה צעירה. ואבא שלך? elle était belle ממי. ואבא שלך? היו לו עיניים קטנות. כמו שלי. איציק נענה. כמו שלי. לא, הוא היה ככה, פנים, אחר כך הוא היה שמן. אחר כך הוא היה שמן? מה הוא עכשיו? קוקו גדול, קוקו קטן. מי שבא לזה? בוא, בפורטו לפרוי. זה הבן של קלודינה, הקטן. מי זה קלודין? הבת דודה שלנו, הבן הקטן. Tu as pas de colle pour le mettre? קולרים, איך זה דבר Il y לזה? a une colle spéciale pour ça. זה הקריסטלים נקסי. Heureusement que c'est cassé juste le... Mais c'est mauvais justement, Pourquoi? parce que c'est trop fin, ça ne va pas tenir. Non, il y a une colle spéciale pour ça. Je sais. Mais...
אה? היא הייתה גרה בישראל פעם. גרתי 3 שנים בארץ. מאשדוד? לא. הייתי גרה בערד, בערד? קודם כל בבאר שבע, מכרו איתי,